פרשת השבוע שנקרא בעזרת השם בשבת זו, פרשת ויקרא, מתחילים בסייעתא דשמיא, חומש תורת כהנים. חז"ל במדרש רבה בשיר השירים דורשים על פסוק בשיר השירים: ידיו גלילי זהב ממולאים תרשיש, מאב אשת שן מעולפת ספירים. אומרים חז"ל, מאב אשת שן זו תורת כהנים. מה הכרס הזה? הלב מכאן והקרעיים מכאן והוא בתווך. כך תורת כהנים, שני ספרים מכאן ושני ספרים מכאן והוא באמצע. חז"ל מציינים את השבח של חומש ויקרא, חומש תורת כהנים, בכך שהוא נמצא באמצע. יש לו לפניו בראשית שמות, יש לו אחריו במדבר דברים, הוא נמצא באמצע, וזה שבחו של הספר. מה זה אשת שן? אומר המדרש, מה אשת שן זה עושה ממנה כמה יתדות וכמה רמחים? כך תורת כהנים יש בה כמה מצוות, כמה דקדוקים, כמה קלים וחמורים, כמה פיגולים, כמה נותרות כתובים בתורת כהנים. עד כאן דברי המדרש בשיר השירים. מה המיוחד שהספר הזה נמצא באמצע? אומרים המפרשים שם על המדרש, יש חשיבות לדבר שנמצא באמצע. אנחנו מוצאים את זה במנורה, כתוב במנורה שלושה קנים מצידה אחד ושלושה מצידה השני, אל מול פני המנורה יאירו, הנרות מאירים אל מול הנר האמצעי, רואים שיש עניין בדבר שנמצא באמצע. אותו דבר מופיע במדרש תנחומה בפרשת קדושים. אומרים חז"ל, ארץ ישראל יושבת באמצעיתו של עולם. ארץ ישראל נמצאת באמצע העולם, וירושלים באמצעיתו של ארץ ישראל. רואים שיש שבח מיוחד לדבר שנמצא באמצע. אנחנו בעזרת השם מתחילים בסייעתא דשמיא השבת לקרוא את חומש ויקרא, חומש תורת כהנים. אנחנו רוצים לעסוק היום בעזרת השם בדבר שמחבר אותנו, את פרשת ויקרא עם חג הפסח הקרב ובא בסייעתא דשמיא, להתחבר עם שניהם בצוותא דרך התיבה הראשונה שבפרשה. ויקרא משה, מופיע בויקרא, מופיע א' זעירה. בתורה הקדושה יש כמה וכמה אותיות, נקראות אותיות רבה, יש כמה וכמה אותיות שנקראות אותיות זעירה. בספר בראשית היה לנו ויבוא אברהם לספוד לשרה ולבכותה, יש שם כף קטנה, יש שם זעירה, יש כאן ויקרא, יש לנו א' זעירה. לא מזמן קראנו מגילת אסתר, גם שם יש במילה ויזתה, יש לנו עוד זעירה, יש לנו אותיות גדולות, חור ותכתוב אסתר, שם יש לנו אותיות רבתי, ויש, מה? לא הבנתי. מוקדה, מם זעירה, כן, יש כמה וכמה אותיות קטנות ויש גם כמה אותיות רבתי. כאן בפרשה החומש הזה מתחיל בויקרא באלף זעירה. מולו יש פסוק שמופיע, הפסוק הראשון בספר דברי הימים, שם יש לנו אלף רבתי. ספר דברי הימים מתחיל בשלשלת דברי הימים, שם זה מתחיל מאדם, במילה אדם יש אלף רבתי. אני לא נכנס עכשיו להסביר את כל השיטות, מה זה א' זעירה. אני חושב שבמגלי עמוקות לבד יש 90 פירושים למה יש א' זעירה. רק בספר מגלי עמוקות לבד, וראיתי באחד הספרים על המגלי עמוקות, הוא כותב שלמגלי עמוקות היה 1,000 פירושים על א' זעירה. היה לו 1,000, נשאר לנו רק 90. ישנם כמה וכמה ספרים שמלקטים פירושים. אני חושב שמה שהשבוע ראיתי, לא שקראתי את כולם, אבל השבוע ראיתי בספרים שמדברים על א' זעירה לפחות 400 פירושים, ראיתי רק מקופיה, מלמעלה רק על א' זעירה. אז כמובן שהנושא הזה הוא רחב מן הים, כמו כל התורה הקדושה, ואין לנו את הזמן להיכנס לזה, כי אנחנו רוצים להגיע לנושא שקשור לימי הפסח הבאים עלינו לטובה. במדרש רבה אומרים חז"ל על הפסוק הזה, אמר רב אסי, מפני מה מתחילים תינוקות לקרוא בתורת כהנים? למה תינוקות, כשמתחילים ללמד אותם, זאת הלכה בשולחן ערוך, שמלמדים תינוקות, מלמדים אותם בהתחלה בחומש תורת כהנים, חומש ויקרא, ואין מתחילים מבראשית?
אלא התינוקות טהורים והקורבנות טהורים יבואו טהורים ויתעסקו בטהורים. זה לשון המדרש. מה פירוש הדבר? התינוקות הם טהורים, הבל פיהם של תינוקות של בית רבן, כמו שאומרת הגמרא, לא טעמו טעם חטא, והקורבנות טהורים יבואו טהורים ויעסקו בטהורים. אומר הכלי יקר, ובעבור זה האלף קטנה. בגלל שהקטנים מתחילים ללמוד חומש ויקרא, לכן האות א' היא קטנה. רמז שהקטנים יתחילו מכאן. ולימוד זה הוא בראש, כמו האלף שהוא הראשון לאותיות. זה הם לומדים ראשונה, כמו שהאות א' היא הראשונה באותיות של האלף ב'. כך כותב הכלי יקר. אפשר? הכלי יקר מתרץ בזה, למה לא עשו את הו' קטנה? למה עשו את האלף קטנה? אם אתה רוצה להגיד יבואו קטנים והתעסקו בטהרה, אתה יכול לעשות ו' קטנה. אומר הכלי יקר, לא, אתה עושה א' קטנה, כיוון שהתינוקות מתחילים ללמוד באלף. כך מבאר הכלי יקר. בספר באר יוסף הוא הולך מהלך נוסף על דברי המדרש ואומר בו ביור נפלא. אומר הספר באר יוסף, דע לך שכל הנושא של השראת השכינה במשכן מגיע דרך תינוקות של בית רבן. תינוקות של בית רבן זה המקור של השראת השכינה במשכן ובמקדש. אתה רוצה לדעת שזה ככה? אני אביא לך ראיות. ישנו מדרש שמופיע באיכה. אמר רבי יהודה, בואו ראה כמה חביבים תינוקות לפני הקדוש ברוך הוא. גלתה סנהדרין ולא גלתה שכינה עמהם. שהסנהדרין גלתה, השכינה לא גלתה. גלו משמרות, שכינה לא גלתה. כיוון שגלו תינוקות, גלתה שכינה עמהם. הדא הוא דכתיב, עולליה הלכו שבי לפני צר, מיד אחרי זה כתוב, ויצא מבת ציון כל הדרה. מתי השכינה עזבה את ירושלים? לא כשהסנהדרין עזבו, לא שמשמרות עזבו, רק כשתינוקות של בית רבן עזבו. למה? בגלל שכל השראת השכינה זה בגלל התינוקות. וברגע שהתינוקות עזבו, אז גם אין השראת שכינה. בוא אני אראה לך שאני צודק. כולנו יודעים פסוק שקראנו בסוף פרשת, סוף חומש שמות, שהקדוש ברוך הוא אומר למשה רבינו שהוא יוועד איתו בתוך המשכן, ודיברתי איתך מעל הכפורת מבין שני הקרובים אשר על ארון העדות, את כל השבר הצווה אותך אל בני ישראל. איפה הוא יוועד איתו? מעל הכפורת מבין שני הקרובים. מה היו הדמויות של הקרובים? אומרת הגמרא סוכה ה' חגיגה י' ג', הדמויות של הקרובים היו דמויות של תינוקות. למה קוראים להם קרוב? שכן קוראים בבבל לינוקה רביה. למה הקדוש ברוך הוא עשה דמויות של תינוקות על ארון העדות? על ארון העדות, מקום שבו מונחים הלוחות, שם יש דמויות של תינוקות? למה? התשובה היא, כי הקדוש ברוך הוא רמז למשה רבינו, אני אדבר איתך מבין שני הקרובים, מבין שני הדמויות של תינוקות של בית רבן, משם אני אדבר איתך. ולמה אמר הקדוש ברוך הוא למשה רבינו לעשות דמויות של קרובים כצורת תינוק? התשובה פשוטה. כי חז"ל דורשים על פסוק שמופיע בתהילים, מפי עוללים ויונקים ייסד את העוז. עוז הוא תורה שנאמר השם עוז לעמו ייתן. אומר המדרש שבא הקדוש ברוך הוא ליתן תורה לישראל. אמר להם הקדוש ברוך הוא, תנו לי ערבים שתקיימו את התורה, אני רוצה ערבות. אמרו לו הרי האבות, אברהם, יצחק ויעקב ערבים לנו. אמר להם הקדוש ברוך הוא, חייבים הם לי, ולוואי שיעמדו בעצמם. הם חייבים לי, הלוואי שהם יעמדו במה שהם התחייבו. אני לא מקבל מהם עוד ערבות. אמרו לו, מי הם שאינם חייבים לך? יש מישהו שלא חייב לך? מי ייקח ערבות? אמר להם הקדוש ברוך הוא, התינוקות. התינוקות מהם אני יכול לקבל ערבות. אמר להם הקדוש ברוך הוא לתינוקות, ערבים אתם על אבותיכם, אתם מוכנים לקחת ערבות, שאם אין מקיימים את התורה אתם נתפסים עליהם, אם הם לא יקבלו את התורה, אתם משלמים את המחיר, אתם מתים. אמרו לו הן, אמר להם, מפיכם אני נותן להם תורה. זהו שנאמר, מפי עוללים ויונקים ייסד את העוז. יוצא שזה שהקדוש ברוך הוא נתן תוירו לעם ישראל, בערבות של תינוקות של בית רבן. אם ככה, במקום שבו מניחים את הלוחות, בו במקום יש צורות של כרוב בדמות תינוקות. למה בדמות תינוקות? כי התינוקות הם הערבות לקבלת הלוחות שניתנו בסיני.
אומר הקדוש ברוך הוא, ונועדתי לך שם מבין הקרובים, מבין שני דמויות התינוקות שהם לקחו ערבות על התורה. זה היסוד שבאים רבותינו לומר לנו. אתה יודע למה שורה שכינה במשכן? בגלל לוחות העדות. אתה יודע למה ניתנו לוחות העדות? בגלל תינוקות של בית רבן. יבואו טהורים ויעסקו בטהורים. ספר ויקרא הוא חומש תורת כהנים, העבודה במשכן. בזכות מה יש לנו עבודה במשכן? בזכות תינוקות של בית רבן שורה שם שכינה. לכן מופיע א' זעירה, אומר הכלי יקר, ללמד אותנו את זכותם של הילדים בהשראת השכינה בעם ישראל. זהו התירוץ הראשון שמופיע בכלי יקר על פי ביורו הנפלא של הבאר יוסף לרבי יוסף סלנט. אנחנו רוצים בעזרת השם להתחיל עכשיו נושא שמקורו בבעל הטורים כאן, רק לפני שאני אסביר למה אני חותר להגיע, נקדים הקדמה קצרה. ההקדמה הזאת תביא אותנו אל הנושא שאנחנו עוסקים בו. בעזרת השם, בעוד 10 ימים, יזכנו הקדוש ברוך הוא כולנו להיסב בליל הסדר, כולנו מקווים שהשנה כבר סוף סוף, אחרי 3,322 שנה מיציאת מצרים, כבר נזכה אנחנו להיסב בירושלים עיר הקודש, בעזרת השם, ולאכול מן הזבחים, מן הפסחים, לראות כהנים בעבודתם ולוויים בשירם ולזמרם, אבל אם חס וחלילה לא נזכה, אז נשב איש איש עם משפחתו, כמובן, נזכה לקיים את מצוות החג. אנחנו נזכה בעזרת השם לאכול מצה, האכילה היחידה שיש לנו מדאורייתא ביום הזה. אין מצווה של אכילה מדאורייתא במהלך כל השנה, רק האכילה הזאת של אכילס מצה. ולכן לילה גדול מאוד מחכה לנו, צריך להיערך לקראת הלילה הזה. הלילה הזה נאכל מצה שנקראת בפי כולם לחם עוני, זה שמה של המצה, לחם עוני. למה קוראים לה לחם עוני? ידועים כמה תירוצים. אחד התירוצים שאומרת הגמרא, כי זה לחם שעונים עליו דברים הרבה. על הלחם הזה, לפני שמגיעים למצה, יש לנו עוד מגיד. קודם כל צריכים להגיד את האגדה, וכמובן שאומרים את האגדה לפרטי פרטים, יש הרבה פרטים שאומרים שם באגדה, הרבה פירושים שאומרים באגדה, ולכן עד שמגיעים למצה יש הרבה מה להגיד. אז אם אלה ללחם הזה, לחם עוני, לחם שעונים עליו דברים הרבה. מה עונים? כל ליל הסדר הזה מבוצס על הכרת טובה לקדוש ברוך הוא, להגיד לו תודה לפרטי פרטים, על כל פרט ופרט, על כל שלב ביציאת מצרים, על כל נשא ביציאת מצרים, לא סתם כך. הרי ידועים מה שנאמר בעזרת השם בהגדה, רבי יוסי הגלילי אומר שבמצרים לקו 10 מכות, ועל הים לקו 50 מכות, כי הרי בים היה פי 5, היד החזקה, 5 אצבעות, פי 5 ממה שהיה במצרים היה על הים. היה במצרים 10 מכות, אז על הים היה 50 מכות. השיטה השנייה שאומרת שכל מכה ומכה במצרים הייתה של 4 מכות, אז מילא על הים היה פי 5, 200 מכות. השיטה השלישית סוברת שכל נס ונס היה של 5 מכות, אז בים היה 250 מכות. בשביל מה מחפשים לנו כמה מכות הוא? בשביל מה? מה העניין בזה להרבות במכות שקיבלו? מה זה משנה לך כמה הוא קיבלו? 200, 300 או 4,000? למה זה משנה? העיקר מתו ויצאנו משם. מה זה רלוונטי? כמה קיבלו מכות? התשובה פשוטה. התשובה השגורה שכולם אומרים, היות וכתוב, כל המחלה אשר שמתי במצרים לא אשים עליך, כי אני השם רופאך. אז אתה מונה כמה הם קיבלו במצרים, כדי שידע שמה שהקדוש ברוך הוא לא יביא עליך. אז העניין להרבות בזה, כדי שזה ריבוי המכות שהקדוש ברוך הוא לא יביא עלינו. זה התשובה השגורה והפשוטה. מה פירוש הדבר? מכל מכה שהביא הקדוש ברוך הוא במצרים הייתה של 4 או של 5 מכות. מה זאת אומרת? היה דם עם 4 שלבים? מה זה דם עם 4 שלבים או דם עם 5 שלבים? למה הכוונה? אם אנחנו רוצים להסביר את זה לעצמנו, בן אדם אומר לעצמו, ליעקב יש שפעת. שפעת זה משהו כולל, שפעת. מה זה כולל שפעת? שפעת זה חום, שפעת זה נזלת, שפעת זה חולשה בשרירים, שפעת זה חום. אז זה דירוץ אחד, אז מניתי לכם 4 דברים שיש בשפעת. יש מכת דם, מכת דם זה שם כולל, במכת דם אין מה לאכול, אין מה לשתות, אי אפשר לבשל ואי אפשר להתרחץ, שום דבר לא, ודגים מתים בתוך היאור, כלום.
אז בכל מכה זה לא סתם שם של מכה, אתה צריך לפרוט את המכה, תסביר מה יש במכה הזאת. כל מכה ומכה אתה צריך לפרוט אותה. באו צפרדעים, איפה באו צפרדעים? אז זה לא סתם שבאו צפרדעים, באו בבתיך, בתנוריך, בחדר משכביך, צריך לפרט את זה, לפרוט את זה לפרטי פרטים. זה המכה שנקראת מכה צפרדע. כל מכה ומכה צריך לבאר מה מונח בה, כלפי מה הדברים אמורים. כשאתה בא להודות לקדוש ברוך הוא, אתה לא יכול להגיד תודה רבה כללית. כללית, תודה רבה. כל המרבה לספר ביציאת מצרים, הרי זה משובח. אתה בא לספר, עדיף שתספר כל דבר לפרטי פרטים מה היה שם. למה? א' כל, כי צריך להודות על כל פרט ופרט. אתה אומר למישהו תודה רבה על ארוחת צהריים. אתה יכול להגיד תודה רבה, הייתה ארוחת צהריים מאוד טובה. אבל אם אתה רוצה לשבח את הבן אדם, אתה לא מתמקד על ארוחת צהריים, על ארוחת צהריים. תודה רבה על המרק, תודה רבה על הבשר, תודה רבה על העוף, תודה רבה על השניצל, תודה רבה על האורז, תודה רבה על הכרוב. אתה אומר תודה רבה, אתה לא אומר סתם תודה רבה על ארוחת צהריים, אתה פורט מה היה כאן, אתה מעריך מה שניתן לך. כך בעזרת השם, כשנשב לליל הסדר, ונאמר לקדוש ברוך הוא כך, כמה מעלות טובות למקום עלינו, כמה מעלות טובות עשה איתנו הקדוש ברוך הוא. לא רק הוא עשה בהם שבטים והרג את אלוהים והרג את בכוריהם ונתן לנו את ממונם וקרא לנו את הים, פורטים ופורטים הכל לפרטי פרטים, ועל אחת כמה כפולה ומכופלת למקום הזה שהוציאנו ממצרים ועשה בהם שבטים ועשה באלוהים והרג את בכוריהם ונתן לנו את ממונם וקרא לנו את הים והכניסנו לארץ ישראל ובננו את בית הבחירה, הכל לפרטים. למה? כי בלילה הזה אתה צריך להודות לקדוש ברוך הוא על כל נשימה, על כל פעולה שהייתה במצרים. אם ככה, בא הגאון מוילנה ושואל שאלה עצומה. לילה שכולו הכרה טובה, והאדם שהוביל את כל יציאת מצרים, שאותו ידע השגחה עליונה להוציא את עם ישראל במרץ מצרים, משה רבינו לא מזכירים תודה רבה אפילו פעם אחת למשה רבינו. שמו בכלל לא מוזכר בהגדה של פסח, פעם אחת באקראי, שאתה רוצה להגיד בקריאת ים סוף וימינו בהשם, אז אתה אומר אחרי קריאת ים סוף אתה מביא את הפסוק שכתוב בתוירו, וימינו בהשם ובמוישה עבדוי. אף פעם לא מוזכר שמוישה בא לפני פרוי, והקדוש ברוך אומר לו הרם את מתך, נתן את ידך, שום דבר. מוישה רבינו לא מוזכר בכל הגודל של פסח. שואל הגאון מוילנה, מדוע? למה מוישה רבינו לא מוזכר, אם זה לילה של הקור הסתוי, למה אנחנו לא מכירים טובה למוישה רבינו? שאלה של הגאון מוילנה. כדי להבין מה מונח כאן, אנחנו צריכים להתחיל ללמוד את האלף זעירה, וכשנגיע לאלף זעירה, משה רבינו קיבץ את האלף, וממנו בעזרת השם נגיע לגודל של פסח. בואו נתחיל. כתוב בחז"ל, בעל הטורים הביא את זה, אומר בעל הטורים, למה יש א' זעירה? מוישה רבינו בכלל לא רצה לכתוב א', הוא רצה שיהיה כתוב בתורה, ויקר אלוקים אל משה. בדיוק כמו שכתוב, ויקר אלוקים אל בלעם, הוא רצה שיהיה כתוב גם ויקר אלוקים אל משה. אומר לקדוש ברוך הוא, מה פתאום אתה כותב ויקר? מה פתאום ויקר? אמר משה רבינו, מה ההבדל ביני לבין בילום? גם אצל בילום כתוב ויקר. אז גם אני אותו דבר. אומר הקדוש ברוך הוא, זה לא נכון. כשאני מדבר עם בילעם, אני לא קורא לו. אבל כשאני קורא לך, רש"י אומר, לכל קריאה, לכל דבר, לכל מפגש של הקדוש ברוך הוא עם מוישה, קדמה קריאה. לא שנחי בה, אומר רש"י, כמו וקורא זל זה ואומר. אז מה פתאום אתה קורא ויקר? תכתוב ויקרו. אמר לו מוישה לקדוש ברוך הוא, ריבונו של עולם, אני אכתוב על עצמי ויקרו? אני, שכביכול הקדוש ברוך הוא קורא לי, זה לא מתאים. אז אני אכתוב א' זעירה. כתב א' זעירה. זה המקור של א' זעירה, מידת הענבה של מוישה רבינו, כך אומר בעל הטורים במקום. על פי בעל הטורים הזה, שזה הסיפור של א' זעירה, נוכל בעזרת השם בסייעתא דשמיא להבין דברי רבותינו בפרשת כי תשא. בפרשת כי תשא כתוב בשעה שמוישה רבינו ירד מן ההר ושני לוחות העדות בידו, הוא יורד מההר עם הלוחות, ומשה לא ידע כי קרן אור פניו בדבור איתו.
שואלים חז"ל בתנחום מפרשת כי תיסעו אות ל"ז, מהיכן קרנו פניו של מוישה רבינו? מה המקור לקירון עם פונו? מביא המדרש ארבע תירוצים. תירוץ ראשון, שהקדוש ברוך הוא שם עליו כף ידו, שנאמר והיה בעבור כבודי ושמתיך בנקרת הצור, נתן הקדוש ברוך הוא כף ידו עליו ומשם זכה לקרני ההוי. יש אומרים בשוש היה הקדוש ברוך הוא מלמדו תוירו, היו ניצוצות יוצאים מפי השכינה ומהם נטל כר משה את הוד. כך כתוב במדרש, תירוץ שני. רב שמואל בר נחמן אומר, הלוחות אורכון שישה טפחים ורוחבן שלושה טפחים, והיה משה מחזיק בשני טפחים, מהאחיזה שלו בלוחות משה רבינו קרנו פניו. רב שמואל אומר, עד שמוישה כותב את התורה נשתייר בקולמוס קמעה, והעבירו על ראשו ממנו, וממנו נעשו קרני ההוד. סופר נשאר לו קצת דיו, אז הוא מנגב את זה בתוך מגבת. משה רבינו נשאר לו דיו שהקדוש ברוך הוא נתן לו לכתוב את התורה, הוא השתמש במצח שלו. כאן הוא ניגב את הקולמוס, ומזה קרנו פניו. עד כאן דברי חז"ל בתנחומה. באו החיים הקדוש בפרשת בעלו יסחו, ואומר, מה זאת אומרת נשתייר לו דיו בקולמוס? הקדוש ברוך הוא לא נותן קטן, סופר מכניס דיו בקולמוס, הוא לא יודע לשער כמה צריך לכתוב. אבל הקדוש ברוך הוא הרי יודע, נתן לו בדיוק כמה דיו שצריך. איך זה נשתייר לו דיו בקולמוס? אומר האור החיים הקדוש בפרשת כי תיסעו, מוישה רבינו הקדוש ברוך הוא אומר לו בפרשת בעלו יסחו לכתוב בתורה, והאיש משה ענב מכל האיש אשר על פני האדמה. איך כותבים ענב? עין נון יוד וב. הלך מוישה רבינו, במקום לכתוב ענב עין נון יוד וב, הוא כתב ענב חסר, עין נון וב. אז נשאר לו דיו, היות ונשאר לו דיו, הוא שם את זה על המצח. ומזה קרנו, כך אומר האור החיים הקדוש, מזה נשאר לו דיו. יופי. ואף זה מן הענבה, ובשכר זה זכה לקרני ההוי. כי הפליא ברצונו יתברך, גם השם הפליא חסדו לו בשנותו מכל אדם. והוא מה שרמז רבי יהודה, נשתייר בקולמוס קימה, והוא האות יוד שהיה צריך לכתוב ולא כתב לרוב אין ותנותו. וממנו זכה כנזכר לקרני ההויד. כך דברי האור החיים הקדוש. הראש על התורה, בפרשת בעלו יסחו, כותב חידוש גדול. אומר הראש, הקדוש ברוך הוא אמר למוישה רבינו לכתוב עין נון יוד וב, ענב מלא. אמר לו לכתוב מלא. מוישה רבינו אומר, מה, אני אכתוב על עצמי שאני ענב? ואיש משה ענב, אני אכתוב מלא? כתב חסר יוד. כתב חסר יוד ומרח את מה שנשאר על המצח. הקדוש ברוך הוא מסתכל מה הוא כתב, הוא רואה שהוא כותב ענב חסר. אמר לו, מה זה? אמר לו מוישה, מה, אני אכתוב על עצמי שאני ענב? אומר לו הקדוש ברוך הוא, היות וחיסרת יוד בכבודך, חייך שתכתוב עכשיו מאוד. אני חשבתי לכתוב בתורה, ואיש מוישה עונו. אחרי שאתה הורדת יוד וכתבת ענב חסר, עכשיו תכתוב מאוד. כך אומר הראש על התורה בפרשת בעלו יסחו. תירוץ ראשון. אומר הראש, אבל אני אביא לך מדרש הפוך. מה אני אביא לך מדרש הפוך? כתוב במדרש שמוישה רבינו רצה לכתוב עין נון יוד וב, והקדוש ברוך הוא אמר לו, אל תכתוב מלא, הורידו למוישה יוד מאונו. למה הורידו לו יוד? אומר הראש על התורה, כי לפי שחיסר יוד אחס מכבוי מלכוי של אוילום. משה רבינו החסיר יוד מכבודו של הקדוש ברוך הוא. איפה מוישה רבינו החסיר? כיוון שהומר המנסה לעזה נויצי לכם מים. הויו לו לא אמר, המנסה לעזה יויצי לכם מים. אתה מוציא מים? הקדוש ברוך הוא מוציא מים. היה לו לומר יויצי לכם מים, והוא לא כתב יויצי לכם מים, הוא כתב נויצי לכם מים, הורידו לו יוד מעונו. כך כותב הראש. אומר הראש, איך זה מסתדר עם הדבר הקודם שאמרתי לך? הוא אומר, זה לא מסתדר. זה לא מסתדר, ולכן אני אומר לך, אומר הראש, זה מה שנאמר, כפטיש יפוצץ סלע. ברוך השם, יש לך חול המועד, שבעה ימים, תתחיל לעבוד. תמצא פתרון, אומר הראש, תעבוד על זה. אלה שני המדרשים שמביא הראש. על פי דברי האור החיים הקדוש, הראש
נחסרה יוד אחת, ואת היוד הזה הוא מרח על המצח. בא ילקוט הראובני בפרשת השבוע שלנו ואומר לו, אתה יודע מאיפה נשאר לו דיו בקולמוס? היות והוא כתב ויקרו זעיר, היות והוא כתב א' זעיר בויקרו, הוא היה צריך לכתוב א' מלא. והקדוש ברוך פנה לקדוש ברוך אמר, איך אני אכתוב ויקרו? אני בכלל רציתי לכתוב ויקר, כתבתי ויקרו, א' קטנה, משם נשאר לו דיו. ואת זה הוא שם על המצח שלו, ומזה קיבל מוישה רבינו קירון אור פונים. עד כאן דברי הילקוס הראובני בפרשה. אנחנו מהילקוס הראובני הזה רוצים בעזרת השם לעבור לשלושה מדרשים על הפסוק הזה בויקרו, ולהעמיק בהם קצת ומהם להגיע ליסוד נוסף. בויקרו רבו פרש א' עוד ד' על הפסוק ויקרו אל מוישה, אומר המדרש, מה כתיב למעלה מן העניין? כאשר ציבו השמש מוישה. משל למה הדבר דומה? משל למלך שציבו אס עבדוי, ואומר לו, יבנה לי פלטין. אומר המלך לעבד שלו, אני מבקש ממך, תבנה לי ארמון. על כל דבר ודבר שהיה בונה, היה כותב עליו שמו של מלך. כל דבר שהוא בנה, הוא כתב עליו את השם של המלך. היה בונה כתלים, כותב עליהם שמו של מלך. היה מעמיד עמודים, כותב עליהם שמו של מלך. היה מקרא בקורות, היה כותב עליו שמו של מלך. לימים נכנס המלך לתוך הפלטין, ראה בכל מקום שהוא הביט, הוא רואה ששמו כתוב. היה רואה את שמו כתוב, אמר, כל הכבוד הזה עשה לי עבדי, ואני בפנים והוא בחוץ, קראו לו שייכנס לפני ולפנים. כך אומר המדרש, כך בשושו, אמר לו הקדוש ברוך הוא למוישה, עשה לי משכן, על כל דבר ודבר שהיה עושה, היה כותב עליו, כאשר ציבו השמש מוישה. אומר הקדוש ברוך הוא, כל הכבוד הזה עשה לי מוישה, ואני מבפנים והוא מבחוץ, קראו לו שייכנס לפני ולפנים. לכך נאמר ויקרא אל משה. המשל אומר את זה, אומר המדרש, אותו משל שאמרתי לך הוא על מוישה רבינו. משה רבינו על כל פריט כתב כאשר ציבו השמש מוישה. אמר הקדוש ברוך הוא, כל דבר הוא כותב, אני לא אקרא לו, מיד הוא קרא לו. באה שפת אמת, שנת תפרי שלמת זין, ושואל שאלה על דברי המדרש הזה. דבר ראשון הוא שואל, מי התיר למוישה רבינו לכתוב על כל דבר ודבר? את שמו של הקדוש ברוך הוא. הקדוש ברוך הוא אמר לו לכתוב על כל ודבר ודבר את שמו? הוא לא אמר לו. מה פתאום הוא כתב? בית הוא שואל, גם אם הוא כתב, בשביל מה הוא כתב? זה הולך לאיבוד שצריך לכתוב על זה כאשר ציבו השם את מוישה, זה שייך לקדוש ברוך הוא. דבר שלישי, הוא שואל, משמע מהמדרש שכל מה שהקדוש ברוך הוא הכניס אותו בתוכו, בגלל מה? בגלל שהוא כתב. אמר הקדוש ברוך הוא, הוא כותב על כל דבר ודבר ואני לא אכניס אותו, זה לא יפה. משמע שמוישה רבינו לא היה כותב, הוא לא היה מכניס אותו. מה יש בכתיבה הזאת שכתב מוישה רבינו, שזאת הסיבה שהקדוש ברוך הוא הכניס אותו? כך שואל התפסמס בספרו על פרשת ויקרו. מדרש נוסף, גם הוא מופיע כאן בפרשה שלנו, מביא המדרש פסוק בתהילים, ברכו השם מלאכיו גיבורי כוח, עושי דברו לשמוע בכל דברו. במי הכתוב מדבר? כולנו יודעים שחז"ל דורשים אותו על שומרי שמיטה. שומרי שביעית נקראים בפי חז"ל גיבורי כוח, עושי דברוי. כך קוראים לזה חז"ל. כאן במדרש אומרים חז"ל שהפסוק הזה נדרש על עם ישראל במים עד הר סיני. ברכו השם מלאכיו גיבורי כוח, עושי דברו לשמוע בכל דברו. הם אמרו נעשה ונשמע, עושה דברו לשמוע בכל דברו. ברכו השם מלאכיו, זה דרגה של מלאכים. כך אומר המדרש בפירוש הראשון. בפירוש השני אומר המדרש, כל הפסוק הזה מדבר על מוישה רבינו. אומר המדרש, בוא ותראה, מסוי שקשה לאחד, אחד לא מצליח לסחוב, השניים סוחבים. מסוי שקשה לשניים, באים ארבע סוחבים. אבל בוא ותראה, 600,000 איש לא יכולים לשאת את המסע, ואחד נושא מסע. זה נשמע לך הגיוני, אומר המדרש, אבל זה המציאות. עם ישראל שומע את קולו של הקדוש ברוך הוא ואומר למשה, אם יוספים אנו לשמוע את קול השם עוד, ומתנו. 60 ריבו לא יכולים לשמוע את הקדוש ברוך הוא, ומוישה רבנו יכול לשמוע את הקדוש ברוך הוא. איך זה יכול להיות? ברכו השם מלאכיו גיבורי כוח.
מוישה רבינו הוא גיבור כוח. עושה דברו לשמוע בכל דברו, יכול לעשות ולשמוע מה שהקדוש ברוך הוא אומר. עם ישראל לא יכול לשמוע יותר. אם יוספים אנו לשמוע, אנחנו מתים. אז על מי הפסוק מדבר? הפסוק מדבר על מוישה רבינו. מדרש נוסף במקבץ הזה, שני מדרשים, אחד משלים את השני, אחד ברבא ואחד בתנחומה. אומר המדרש רבא, ויקרא א' פרשה א', עוד ה'. אומר המדרש, רבי יהושע דסכנין בשם רב לוי פוטר קרו, כי טוב אמור לכו עלה הנה מהשפיל חו לפני נדיב. פסוק שמופיע במשלי פרק חפי. רבי עקיבא מתני לו בשם רבי שמעון בן עזאי, רחק ממקומך שניים ושלוש מושבות ושב שם עד שיאמרו לך עלה, ואל תעלה שיאמרו לך רד. מוטב שיאמרו לך עלה עלה ולא יאמרו לך רד רד. הגעת לבית הכנסת, אתה יהודי נכבד, אל תשב במזרח. הגעת לבית הכנסת, שב ארבע שורות מהמזרח, חמש שורות מהמזרח. למה? לא מכירים אותך פה. אתה גר בבני ברק, כאן אתה יהודי חשוב מאוד, אבל לא מכירים אותך. אתה מגיע לחיפה, אנשים לא מכירים בבני ברק את הרבנים, אתה יושב, כנחת בית כנסת, שב שורה חמישית שישית. מקסימום ייכנס הגבה, יראה אותך, יגיד, או, הרי מוישה, איזה אורח, קום תראי, בוא, שב במזרח. יותר טוב שתעשה ככה, מאשר תיכנס לבית כנסת ואתה יהודי נכבד, ותשב במזרח, תגיד, מה זאת אומרת, אני אב בדין, מה אני אשב בסוף? תשב כבוד התורה, תשב בהתחלה. יבוא הגבה, תגיד, סליחה אדוני, זה מקומות שמורים. אתה לא יכול לשבת פה, בוא שב בסוף. אז ממילא אומר לנו המדרש, עדיף נכנסת לבית הכנסת, לא מכירים אותך, שב חמש שורות מההתחלה. מוטב יגידו לך עלה עלה, מה שיגידו לך רד. מאיפה לוקחים את זה? שלמה המלך אמר, טוב אמור לך עלה הנה מהשפילך לפני נדיב. אמר הלל, השפלתי היא הגבהתי, הגבהתי היא השפלתי. מטעם המקביל השבת המשפילי לראות. אם אתה משפיל את עצמך, זה ירים אותך. אם אתה מרים את עצמך, זה יוריד אותך. והמדרש מתחיל לדבר על מוישה רבינו. משה רבינו תמיד ברח מהכבוד. הקדוש ברוך הוא אומר לו ללכת לגאול את ישראל ממצרים, שבעה ימים הוא מתנגד. הוא מגיע לפרוי, הוא הולך בשליחות של קדוש ברוך הוא, יום אחד הוא הולך, אחרי יום אחד הוא פורש. יושב בצד, הקדוש ברוך הוא, מה, חשבת גמרת? בבוקר לך אל פרעה והתייצב בשעה שהוא הולך למים. חשבת גמרת, פעם אחת הלכת, יצאת ידי חובה. משה רבינו פעם אחת הלך, אומר, די, עשיתי את שלי. והקדוש ברוך הוא שולח אותו אל פרעה. אותו דבר כתוב בשעה שמוישה רבינו מגיע לים סוף, אומר לו הקדוש ברוך הוא, הרם את מתך ומטה ידך. מוישה רבינו ישב בצד. צריכים להקיד לו להרים את היד. מגיעים להר סיני, משה יושב מן הצד. אומר לו הקדוש ברוך הוא, מה זה? תעלה. משה רבינו בונה משכן, גומר לבנות את המשכן, יושב בצד. אומר לו הקדוש ברוך הוא, עד מתי אתה משפיל את עצמך? אין השם מצפה אלא לך. לכן תיכנס פנימה ותיכנס לתוך המשכון. אותם דברים תמצאו בתנחומה. התנחומה רק הולך בלשון אחר, מביא פסוק אחר. הפסוק שהוא מדבר עליו, גאוות אדם תשפילנו ושפל רוח יתמוך כבוד. אומר המדרש, כל מי שרודף אחרי השררה, השררה בורחת ממנו. וכל מי שבורח משררה, שררה רודפת אחריו. זה המשנה שכולנו מכירים, כל הבורח מן הכבוד, הכבוד רודף אחריו. וכל מי שרודף אחרי הכבוד, הכבוד בורח ממנו. אמר לי לפני כמה שנים יהודי תלמיד חכם, אמר לי שיות והדורות היום נחלשו, גם הכבוד נחלש. היום אם אתה רץ אחרי כבוד, אתה מסיק אותו בסוף. כי הכבוד גם נחלש, הוא כבר לא רץ כמו שהוא היה רץ פעם. כך אמר לי פעם תלמיד חכם אחד, אמר לי במין סדיב בני חוסה. ומי אומר, אם אתה בורח מהכבוד, אומר זה גם לא עוזר. כל אופן ככה אמר לי יסוד נחמן. אומר המדרש, בוא ותראה אצל מוישה רבינו. מוישה ברח מן השררה, בשור שאומר לו הקדוש ברוך הוא, ואתה לך ושלחך אל פרעה, ויאמר בי אדוני שלח נא ביד תשלח. אומר רב לוי, שבעה ימים היה הקדוש ברוך הוא מפתה למוישה בסנה, והוא משיבו שלח נא ביד תשלח. ויאמר משה אל השם, בי השם, לא איש דברים אנוכי, גם אתמול. אמר לו הקדוש ברוך הוא, חייך, שסופך לילך, זה לא יעזור לך.
כיוון שאולך ואומר, כל אמר השם אלוקי העברים שלח את עמי ויעבדוני, אמר אותו רשע, מי השם? אמר משה, אני את שליחותי עשיתי, הלך וישב לו בצד. אומר לו הקדוש ברוך הוא, מה אתה יושב לך? בוא ודבר אל פרעה מלך מצרים. משה רבנו הלך פעם אחת, אומר, זהו, אני את שלי עשיתי. בכל דבר ודבר אומר המדרש, ללמדכו שהבוירח מן הסרורו, ולבסוף הוציאה ממצרים וקרא להם את הים והביאה אל המדבר והוריד להם את המן והעלה להם את הבאר והגיז את השלב ועשה את המשכן ואמר מכאן ואילך מה יש לי לעשות? גמרתי. הלך וישב לו בצד. אומר לו הקדוש ברוך הוא חייך, יש לי מלאכה גדולה מכל מה שעשית, יש לך ללמד לישראל טומאה וטהרה, ויזירן היכי ומקריבין בניי קורבן לפניי, שנאמר ויקרא אל מוישה דבר אל בני ישראל עודו מכם קריאת קורבן. אומר המדרש, משה ברח מן השררה ורדפה אחריו לקיים מה שנאמר, גאוות אדם תשפילנו ושפל רוח יתמוך כבוד. גמרא נוספת במקבץ הזה, שבת דף פיתת, בשור שיורד מוישה מלפני הקדוש ברוך הוא, בא שטן ואמר לפניו, ריבונו של עולם, תורה איכן היא? השטן עולה למעלה, רואה, אין תורה, איפה התורה? אומר לו הקדוש ברוך הוא, נתתי על הארץ. הלך השטן אצל ארץ ואומר לו, תורה איכן היא? אמר לו, אני לא יודע. הלך אצל ים ואמר, איפה תורה? אמר, הים אין עמדי. הלך אצל תהום, איפה תורה? אמר, אין בי. חזר השטן לפני הקדוש ברוך הוא ואומר לו, חיפשתי או בכל אורץ ולא ימצא עשיו, חיפשתי בארץ בתהום, לא מוצא. אומר לו, לך אצל בן אמרום, לך אצל מוישה רבינו. הלך אצל מוישה, אומר לו, תוירו שנוסן לכו הקדוש ברוך הוא איכני. אומר לו, וכי מה אני שייתן לי הקדוש ברוך הוא תורה? אני? תורה? מה פתאום? אומר לו הקדוש ברוך הוא למוישה, מוישה, בדוי יתו, מה אתה שקרן? הוא שואל אותך איפה התורה, מה אתה אומר לו, אני? תורה? למה אתה משקר אותו? תגיד לו איפה התורה. אומר לו מוישה לקדוש ברוך הוא, ריבונו של עולם, חמודת נוזה יש לך שאתה משתעשע בה בכל יום, אני אחזיק טובה לעצמי שנתת לי אותה? אמר לו הקדוש ברוך הוא, הואיל ומיעט את עצמך לפניי, ייקרא על שמך, שנאמר זיכרו תורש מוישה עבדי. עד כאן דברי הגמרא. שואל הבאר מוישה בפרשת בעלו ישכו, למה משה רבינו באמת לא אמר לו לשטן? שואל איפה התורה? תגיד לו. למה אתה אומר לו, אני? תורה? למה? תגיד לו איפה זה. והקדוש ברוך הוא אומר לו, הואיל ומיעט את עצמך, למה הוא מיעט את עצמו? אומר הבאר מוישה, תירוץ נפלא, אילו השטן היה שואל את מוישה רבינו, תורה שניתן לך ליתן לישראל לכאן היא, הוא היה אומר לו. השטן לא אמר לו ככה, הוא אמר לו, תוירו שניתן לכו. אומר מוישה רבינו, לי לא ניתנה תורה, התורה ניתנה לעם ישראל, עם ישראל קיבל תורה, אני לא קיבלתי תורה, לכן הוא אמר לו בצורה הזאת. לא סתם כך, אומרת הגמרא במסכת חולין, גדול הנאמר במוישה ואהרון יויסר ממה שנאמר באברהם אבינו. דוד המלך מדמה את עצמו לתולעת, ואנוכי תולעת ולא איש. אברהם אבינו מדמה את עצמו לאפר ואפר, דוד המלך הוא בעל חי. אברהם אבינו הוא דוימן, מוישה רבינו ונחנו מה? אני שום דבר לא. אומרת הגמרא, גדול הנאמר במוישה רבינו ממה שנאמר באברהם אבינו. לאחר המקבץ הזה עוד שני משניות באבות דרבי נתן, פרק כ"ג משנה א', איזה הוא עלוב שבעלובים? מי זה נקרא העלוב שבעלובים? זהו שהוא עלוב כמוישה רבינו. תואר שהמשנה בוחרת, תשמע, אתה עלוב שבעלובים, מי זה? מוישה רבינו. אבות דרבי נתן פרק ט' משנה ג', ג' מוכי שכין. יש שלושה סוגים של מוכי שכין, לח, יבש ופוליפוס, והייתה נפשו של מוישה נמוכה מהם. נפשו של מוישה רבינו יותר נמוכה משלושה סוגים של שכין, למרות שבגמרא בכתובת כתוב שיש 24 סוגים של שכין. כבר שואל את זה יהושע שם במקום, הבניין יהושע, והוא אומר שאלה השלושה הראשיים ואלה תולדות שלהם, כולם נמצאים בתוך אלה השלושה.
ומשה רבנו יותר נמוך משלושה סוגים של מוקישחי. טוב, מי שרוצה להיין על מידה שענו ובכוחה, יפתח את רבנו בחיי בפרשה שלנו. כידוע לכולם שרבנו בחיי בכל תחילת פרשה הוא תופס נושא בפרשה והוא מרחיב בה. בפרשה שלנו, פרשה ויקרא, הוא פותח במידה שענו, מדבר על מידתה של הענבה, איפה צריך לאכול, מה שכתוב במשנה, מאוד מאוד הווה שפל רוח. הוא מדבר למה נאמר בזה מאוד מאוד, זה לא נאמר על שום מידה אחרת, ומסכם, אני לא אקרא כל רבנו בחיי, כי אנחנו צריכים לגמור את השיעור היום, והרבנו בחיי הוא איזה 2.5 עמודים שמה, רק את המשפט האחרון במאמר שלו. ומגלל אינוותנותו ושפלותו, מה שמצינו שלא רצה לבוא אל אוהל מועד, שהיה האוהל טמון ומכוסה בענן הכבוד, כעניין שנאמר, ויחס הענן את אוהל מועד, וכבוד השם מלא את המשכן, ואף על פי שכבר נאמר לו מפי הגבורו, ונועדתי לך שם ודיברתי איתך מעל הכפורת מבין שני הקרובים, לא ערב ליבו לבוא אל אוהל מועד, לא להתנבא בתוכו, ולא להתפלל, ולא להקריב קורבן, עד שנתן לו הקדוש ברוך הוא רשות וקראו. יוצא אומר רבנו בחיי, שהיסוד של הפרשה הזאת, מהו היסוד? היסוד של הפרשה הזו, זה הנובה של מוישה רבנו. אנחנו רוצים להמשיך עם היסוד הזה ולעמוד על דברים שעומד עליהם בעל הרוח חיים באבות, רבי חיים מוולוז'ין, על המשנה הראשונה באבות. מוישה קיבל תוירו מסיני. זה המשנה. שואל שם הרוח חיים באובס שלוש שאלות. חז"ל אומרים ביבמות ממתת, כל הנביאים נסתכלו באספקלריה שאינה מאירה, ומוישה רבינו הסתכל באספקלריה המאירו. ההבדל בין מוישה לשאר הנביאים, כל הנביאים באספקלריה שאיננה מאירה, משה רבינו באספקלריה המאירו. מוישה רבינו היחיד ששכינה מדברת מתוך גרונו. ההבדל בינו לבין שאר הנביאים, אף נביא לא זכה ששכינה מדברת מתוך גרונו, רק מוישה רבינו. הבדל נוסף שמופיע בשמות רבה, פרש בית, אות ו', ארבע מקומות בתנ"ך מופיעים שמות של אנשים פעמיים בקריאה. הראשון הוא אברום אברום, השני הוא ינקב ינקב, מוישה מוישה, שמואל שמואל. אלה ארבע מקומות בתנ"ך שפעמיים שם של אותו אדם מופיע. אברום אבינו הולך לעקוד את יצחק אבינו, בא מלאך וקורא לו מן השמיים ואומר לו אברהם אברהם ויאמר הנני. פרשת ויגש, ינקב אבינו בדרכו למצרים, הוא זובח עולות והקדוש ברוך הוא נגלה אליו והוא קורא לו במראות הלילה ויאמר יעקב יעקב ויאמר הנני. האחרון נתחיל ממנו קודם, זה שמואל. שמואל משרת את עלי, פרק ג' בספר שמואל, שמואל משרת את עלי, ואלי כבר היו עיניו כבדו מזוקן, הוא כבר לא ראה, כהו עיניו, ושמואל שוכב בבית השם, לפתע הוא שומע שקוראים לו. הוא ניגש אל אלי ואומר לו, כן אלי, מה רצית? הוא אומר, לא קראתי לך. חוזר בחזרה לשכב, אחרי כמה דקות הוא שוב שומע שקוראים לו, הוא בא אל אלי, אומר לו, אלי, כן, מה רצית? הוא אומר, לא קראתי לך. הולך שוב לשכב, שומע שוב קוראים לו, הוא בא אל אלי, הוא אומר לו, כן, מה רצית? הוא אומר, לא קראתי לך. הבין אלי שזה קריאה לנבואה, הקדוש ברוך הוא קורא לו. אומר לו אלי, אם עוד פעם קוראים לך, אל תבוא אליי, תגיד מיד, דבר השם כי שומע עבדך, כך תגיד. כך היה, ויבוא השם ויתייצב ויקרא כפעם בפעם, שמואל שמואל. האחרון, שהוא בעצם השלישי במדרש, זה מוישה רבינו. מוישה רבינו עומד בסנה, והקדוש ברוך הוא רואה שהוא שר לראות, ויקרא אליו אלוקים מתוך הסנה, ויאמר משה משה ויאמר הנני. אומר המדרש, בין כל אחד ואחד מהם יש פסקה, יש הפסק, בין אברום לאברום יש הפסק, בין מוישה, בין ינקב ינקב יש הפסק, בין שמואל שמואל יש הפסק, בין משה למשה אין הפסק, אין שום הפסק. שואל הרוח חיים באובס, למה? למה? זו שאלת המדרש. המדרש אומר שמוישה רבינו היחיד שזכה מרגע שהוא התחיל לקבל נבואה, הוא כל הזמן התנבא, לכן מופיע מוישה רבינו בלי הפסק.
אני לא אכנס לכל הסוגיה, כי לכאורה זה לא בדיוק ככה, כי מוישה רבנו אחרי המרגלים כתוב שהוא לא זכה, שתהיה לו השראת שכינה. זה כבר דיונים שקשורים, לא ניכנס לסוגיה הזאת, אנחנו רק רוצים להוציא מה שכתוב במדרש. שואל הרוח חיים בעובס, מה השתנה מוישה רבנו? מוישה קיבל תוירו מסיני ומסורו ליהושע. שואל הרוח חיים בעובס, למה לא כתוב? מוישה קיבל תוירו מסיני, ויהושע קיבל תוירו ממוישה, וסקני קיבלו תוירו מיהושע. למה אצל מוישה למוישה קיבל תוירו, ומסורו ליהושע ויהושע לסקני? למה מוישה אצל מוישה זה קבולה, ואצל יהושע זה מסירה? כך שואל רב חיים מוולוז'ין ביורו לאבות. אומר רב חיים מוולוז'ין שאלה נוספת. בחז"ל בתחילת פרשס מטויס, כתוב כל הנביאים מתנבאים בקו. מוישה רבנו מתנבא בזה. כל הנביאים זה כל יאמר השם. אצל מוישה רבנו זה הדובר אשר ציווה השם. זה מוירה באצבע. כמו שכתוב, זה מייסה המנוירו. החודש הזה לכם ראש חודשים. זה מראה באצבע. מראים לו דבר מפורש. כוי זה לא מפורש. שאלה נוספת שהוא שואל, בשעה שמרים ואהרון דיברו במשה, מה הם אמרו? ויאמרו, רק אך במשה דיבר השם, הלא גם בנו דיבר. שואל, מה זה השאלה הזאת? הרק אך במשה? היה צריך לומר, הרק עם משה דיבר השם, הלא גם בנו דיבר. מה הוא אומר? הרק אך במשה, ולשון גם בנו דיבר? מה זה גם בנו? גם איתנו דיבר. מה זה גם בנו דיבר? אלה השאלות שמופיעות שם ברוח חיים באבות. היסוד שלו, שאומר הרוח חיים באבות, הוא אומר יסוד נפלא, רק אנחנו רוצים להקדים לו הקדמה קצרה. אומר הרוח חיים כך, כתוב פסוק בפרשת בראשית, וכל אשר יקרא לו יהודום נפש חיו הוא שמוי. שם של בן אדם שניתן לו זה לא סתם. שמות זה לא סתם. חז"ל אומרים אפילו שגוי נותן שם יש לזה משמעות. וזה שקוראים לו איוון ולשני סטפן, ויש כוונה בזה. הראיה שחז"ל דורשים שרות, נקראת רות, למה נקראת רות? שיצא מנה דוד המלך שריבהו לקדוש ברוך הוא בשירים ותשבוכי. בגלל שאבא שלה קרא לה רות, לכן ריבהו לקדוש ברוך הוא, רואים שכל שם שניתן יש לו הכוונת מכוון. אומר הרוח חיים, אני קודם כל אומר את היסוד שלו ממש על קצה המזלג, כי זה יסוד שקשורים לקבלה, אין לנו הבנה בזה, אבל בכל אופן על קצה המזלג מה שהוא מתכוון. נשמה שיורדת כאן לעולם הזה, מה שיורד לכאן לעולם הזה זה ממש קצה אחרון של נשמה. העיקר של הנשמה נמצא בעולם הנשמות למעלה. הלשון שלו, אני אקרא לכם את הלשון וננסה להסביר את מה שהוא מדבר. כאשר לאדם יש שורש במדור הנשמות, הוא משתלשל ממנה מקצתה בגוף. כי הגוף הוא כמו נעל הנשמה, הוא כמו הנעל שאינו אלא מלבוש לקצה התחתון של הגוף, כך הגוף אינו אלא מלבוש לקצה התחתון של הנשמה. למה הוא מתכוון? יש פה 150 קילו, 1.80 מטר גובה, כמה מתוך זה תופס הנעל? 30 סנטימטר על 300 גרם. איפה הפרופורציה? 1.80 מטר גובה, 150 קילו, מול 300 גרם שמחזיק את כל גוף האדם. הגוף נכנס בתוך הנעל, אין בזה פרופורציה בכלל. מה יש לגוף עם הנעל? הגוף הוא כזה דבר עליון מול הנעל שהיא כזאת קטנה. זה בדיוק הפרופורציה שישנה בין גוף שהנשמה נכנסת בו. הנשמה היא ענקית, נכנסת בתוך 100 קילו. המאה קילו הזה הוא כלום לעומת הנשמה. עיקר הנשמה נמצאת למעלה. שלא תחשבו שרב חיים מוולוז'ין תפס סתם דוגמה של נעל. בהכוונה מכוונת הוא תפס דוגמה של נעל, א' כי זה לשונו של הזוהר, וב' כי הנעל זה נשמה. למה הנעל זה נשמה? שאף אחד שלא ידע בהלכות אבלות, כשבן אדם נפטר לבית עולמו, אפשר להשתמש בכל מה שהוא לבש, חוץ מהנעליים. הנעליים שלבש בו הנפטר, צריכים לזרוק אותם, צריכים לחתוך אותם ולזרוק אותם, לא רק תם לזרוק, לחתוך אותם ולזרוק אותם כדי שאף אחד לא יוכל להשתמש בהם.
יש אומרים רק הנעל שהוא לבש בשעת מיטתו, יש אומרים כל הנעליים לזרוק. ראיתי היום שוט שאומר שאם הוא הזמין נעליים אצל סנדלר ועדיין לא הוציא אותם והוא נפטר, גם מה שהוא הזמין אתה צריך לזרוק. העוד לא הלך איתם, גם את זה צריך לזרוק, ואין בזה משום בלטשפיס. צריכים לזרוק את זה כי חמירה סכנת מיסורה, כך הוא סובר. מה הקשר לנעל? זו מחרה במסכת ברכות דף נ"ז, אומרת הגמרא. האדם שלו הולך לישון בלילה והוא חולם שאימא שלו באה לו בחלום, עליה השלום, נפטרה, היא באה לו בחלום. מה שלומך בני יקירי? מצוין, הוא אומר לה, אפשר לקבל ארוחת ערב? למה לא? מכין לה ארוחת ערב תוך כדי שינה, היא אוכלת והולכת. הוא קם בבוקר כולו מזיע, תענית חלום, כפרות, הולך לעשות, להסתובב מסביב לשולחן, הוא לא יודע מה, אמא שלי באה אליי בחלום, מי יודע מה זה? שום דבר לא אומרת הגמרא. היא באה אליך לחלום, תהיה מבסוט, סימן טוב לו, אכלה אצלך עוד יותר טוב. הכל בסדר. איפה מתחילה הבעיה? אם היא הוציאה משהו מהבית, תתחיל לדאוג. אם היא באה לביקור, אכלה אצלך, הכל בסדר. הוציאה משהו מהבית, תתחיל לדאוג. אומרת הגמרא, גם לא כל דבר. אם היא רק לקחה שקית עם ממתקים, בסדר גמור. יוצא חזרה לדרך, שיהיה לה שקית עם ממתקים לדרך. אם היא הוציאה את הנעליים, תדע לך שאחד מבני הבית עומד להסתלק. למה דווקא נעליים? למה לא כובע? רואים מכאן שנעליים זה המקור של הנשמה. לא רוצה להיכנס להסביר את זה, א' כל כי אני לא יודע. וחוץ מזה כולנו יודעים שבשעה שעושים ייבום, אז אותה אישה שאומרת לבעלתו, אח של הבעל שלא רוצה לשאת אותה, אז מה היא עושה איתו? כתוב לו, ככה יעשה לאיש אשר לא יבנה את בית אחיו, ונקרא שמו בישראל בית חלוץ הנעל. למה דווקא צריכים לחלוץ נעל ולא כובע? אז זה בעזרת השם אולי בפרשת כי תצא, אם נדבר על זה אז נבין מה זה. בכל אופן, זה היסוד של הנעל. הנעל, היסוד שלו, שם מקור הנשמה. אם ככה, לא בכדי בחר הרוח חיים בעובד שהוא אומר לך, הגוף עם כל המשקל שיש בו, הנשמה שנמצאת בו, הגוף הוא הנעל לנשמה. בדיוק כמו שהנעל הוא הגוף. מה יש הפרופורציה בין הנעל לגוף? זה הסיום של הגוף. ככה הגוף הוא הסיום של הנשמה, כי הנשמה למטה היא חלקיק קטן מול מה שנמצא למעלה. אומר הרוח חיים, היחיד שלא היה הפסק בינו לבין הקדוש ברוך הוא והיה דבוק מהקדוש ברוך הוא באופן מוחלט, זה מוישה רבינו. מוישה רבינו, שהקדוש ברוך הוא קורא לו בסנה ואומר לו, משה משה, ויאמר הנני, אין לו פסיק, אין לו הפסק. אברום אבינו, יש הפסק בינו לבין הקדוש ברוך הוא. למה? אברום אברום, אברום פסיק, אברום ויאמר הנני. למה? בגלל שאברום אבינו הוא עפר ואפר, הוא דומם, הוא נמצא. הוא נמצא כדוימם, אבל הוא נמצא, אז יש לו הפסק. מוישה רבינו אין לו הפסק, הוא צמוד לקדוש ברוך הוא. נגלה אליו הקדוש ברוך הוא ואומר לו, מוישה, של נעליך מעל רגליך, אתה לא צריך נעליים. אתה מחובר איתי באופן מוחלט, אין לך צורך בנעליים. תשאלו מיהושע, גם שם נאמר, של נעלך, שם נאמר נעלך ולא נעליך. לא ניכנס להסביר מה ההסבר, בכל אופן. מוישה רבנו היחיד שהדבוק בקדוש ברוך הוא באופן מוחלט. מוישה רבנו דבוק ולכן מופיע אצלו דבקות מוחלטת של של נעליך. מוישה רבנו היחיד ששכינה מדברת מתוך גרונו. למה? כי מוישה רבנו אין לו מוישה, אין מוישה, אז שכינה מדברת מתוך גרונו, כי מוישה לא נמצא כאן. אם מוישה לא נמצא כאן, זה פירוש הדבר, שכינה מדברת מתוך גרונו. איך הגיע לזה מוישה? אומר הרוח חיים באובויס, הענובה של מוישה ביטלה אותו לגמרי. והאיש מוישה עונוב מאויד מכל האיש אשר על פני אדמו. הענבה של משה היה התבטלות מוחלטת. אומר הרוח חיים באובס, היו בטוחים אהרון ומרים שגם הם אותו דבר. מה זאת אומרת? רק מוישה שכינה מדברת מתוך גרונו, גם בנו דיבר, גם אנחנו מדברים שכינה מגרוננו. אומר להם הקדוש ברוך הוא, לא לא, בכלל לא דומה, אל תחשבו בכלל. אם יהיה נביאכם השם במראה אליו את ודה,
בחלום אדבר בו, לא כן עבדי מוישה, פה אל פה אדבר בו, במראה ולא בחידוש. מוישה רבנו זה פה אל פה בלי חציצה, זה הספקלריה המאירה. אתם הספקלריה שאינו מאירו, יש חציצה בינינו. אתם במראה, יש בינינו חציצה, אתם מדברים איתי אבל יש חציצה. זה גם לא אותו סוג של דיבור. עם מוישה רבנו אני מדבר פה אל פה, אצלכם זה לא מגיע לזה. אם ככה, זה הביור שהרוח חיים בעובס מדבר עליו. רבותיי, אם ככה נחזור לאספסמס. אומר אספסמס, בוא ותחזור לדברי המדרש. אומר המדרש, על כל פריט ופריט במשכן, מוישה רבנו כותב כאשר ציבו השמס מוישה. שאלנו, מה פתאום הוא כתב? מי אמר לו לכתוב? ואוי, כשהקדוש ברוך אומר לו, אתה כתבת, אז אתה תיכנס. משמע שאם הוא לא היה כותב, הוא לא היה נכנס. אומר אספסמס, הוא לא כתב שום דבר. אלא מה? מוישה רבנו לא רצו, לא רצה שיגידו שהוא בנה משכן. אם הוא יגיד לו בנה משכן, יגיד, אני בניתי. אומר מוישה רבנו, על כל פריט, כאשר ציבו השמש מוישה, זה לא אני. הקדוש ברוך הוא ציווה אותי. אמר הקדוש ברוך הוא, אדם שמבטל את עצמו לגמרי, הוא ייכנס למשכון. מכל 60 ריבו שנמצאים, רק אחד יכול להיכנס למשכון. למה? כי למשכון יכול להיכנס רק מי שביטל את עצמו. מוישה רבנו עשה משכן, ביטל את עצמו לגמרי בפני הקדוש ברוך הוא. הוא יכול לעלות לשמיים, הוא גם יכול להיכנס לתוך המשכון. לאחר היסוד הזה, בואו ניכנס קצת לחג הפסח. הרב מתתיהו סלמון בספר מתנס חיים על עמו ידין אומר יסוד נפלא. הוא מביא את שאלת הגאון מווילנה, למה שמו של מוישה רבנו לא מוזכר, עם התירוץ של הגאון מווילנה. לא נקרא את הדברים בפנים, אני אגיד מה הוא אומר בלי לקרוא את הדברים בפנים, רק ניכנס קצת יותר לעומק הדברים. מוישה רבנו, התורה מספרת עליו שלושה סיפורים. שלושה בתורה ואחד במדרש. אין יותר סיפורים על מוישה רבנו, רק אחרי שהוא נהיה מניק, זה לא סיפורים אישיים על מוישה. סיפורים אישיים על מוישה רבנו ישנם בתורה שלושה ואחד במדרש. אני זוכר לפני כמה שנים דיברנו על זה. אני רק אזכיר את זה בקיצור רק כדי להגיע לנקודה שאנחנו רוצים להגיע. מוישה רבנו יוצא, מושים אותו מן המים, הוא גודל אצל פרוי, ובגיל 20 הוא יורד שלו בשלום אחד. יוצא לראות בשלום אחד, ביום הראשון נתן עינה וליבו להיות מצר עליהם, אומרים חז"ל. הוא מגיע, הוא יוצא, רואה איש מצרי מכה איש עברי. הורג אותו בשם, קובר אותו, נעלם. למחרת הוא יוצא, רואה שני איש עברים ניצים. ויאמר לרשע, למה אתה כרעך? אומר לו הרשע, להורגני אתה אומר כאשר רק אתה מצרי, גם אותי אתה רוצה להרוג. אומר משה, אכן נודע הדבר, אלה עכשיו הולכים להלשין אותי, אני מכיר את החבר'ה האלה. הלכו להלשין, כך היה, הלכו לפרוי, ואמרו לו, אתה יודע, הקצין שלך, אתה חפש אותו איננו, משה קבר אותו. פרו מעמיד אותו לדין, בא אותו קוסטינה, רוצה להוריד לו את הראש, ונעשה חרב, לא יכול לזוז, כמו אבן, אנחנו נוטה להוריד לו את הראש, אין חרב נשברה, משה רבינו בורח. אף אחד לא יכל לזוז, ומוישה רבינו ברח. הוא מגיע למדיון, הוא מגיע למדיון, ושם הוא רואה עוד תופעה. איך שהוא מגיע לבאר, הוא רואה רועים במדיין מרביצים לבחורות. מרביצים לבנות של יתרו. תופסים את הבנות של יתרו, זורקים אותם במים. ומוישה רבינו קופץ למים, מוציא אותם, שנאמר וגם דלו דלה לנו, אומר המדרש, הוציא אותנו מן המים. חוזרות הביתה, שואלות המתרו, איך הבאתם כל כך מוקדם? תמיד אתם חוזרות בשמונה בערב, היום פתאום בארבע וחצי, מה קרה? איש מצרי הצילנו מיד הרועים וגם דלו דלה לנו. בא סבא מכלם, בספרו אור הרשז, ושואל שאלה, אומר, מה הסיפורים האלה? איפה שמשה רבנו נמצא יש מכות. יוצא ביום הראשון, מצרי מרביץ ליהודי. ביום השני, יהודי מרביץ ליהודי. ביום השלישי, גויים מרביצים לגויים. מה, איך אומרים? הדתיים תמיד באלימות. מה התורה מספרת לנו? שואל הסבא מכלם. מה? התורה לא כותבת סיפורים סתם.
60 שנה מוישה רבנו לא יודעים איפה הוא. מ-20 עד 80, איפה הוא? הוא בקוש, הוא בכלא, שום דבר, התורה לא מספרת מזה שום דבר. למה? כי התורה זה ספר הוראות. לכן אומר המהר"ל, קוראים לו תורה, תורה מלשון הוראה. מה שיש מה ללמוד, מלמדים. מה שאין מה ללמוד, לא מלמדים. למה התורה מספרת את שלושת הסיפורים האלה? אז לפני כמה שנים בפרשה שמויס ואירו, לא יכול להגיד לכם את השנה, אבל יש פה אנשים שזוכרים, יגידו לכם בדיוק באיזה שנה זה, יגידו לכם, דיברנו על העניין של נויסה באויל עם חברו. כל המוצג של מוישה רבנו זה נויסה באויל עם חברו, לא זוכר לפני כמה שנים. אנחנו רוצים ללכת במהלך אחר, שכותב אותו המתנס חיים בביורו לחג הפסח. מגיע מוישה רבנו אחרי שהוא הרג את המצרי, והוא ברח מהקוספינר והגיע למדיין, הוא מציל את הבנות של יתרו, מוציא אותה מן המים. אומרים לו, בנות יתרו, תודה רבה. אנחנו מודים לך. אם לא אתה, מי יודע מה יהיה. אמר להם משה, אל תגידו לי תודה רבה. איש מצרי הצילנו מיד הרועים. זה לא אני. לפני כמה ימים הרגתי מצרי אחד. הוא, בגלל זה אני פה. אני לא סתם הגעתי למדיין. אני היום הייתי צריך להיות במצרים אצל זה שגידל אותי, קוראים לו פארוי. הרגתי איש מצרי אז ברחתי, אל תגידו לי תודה רבה. תגידו לו, לאיש מצרי שהרגתי, הוא מגיע לו תודה רבה. אומר המדרש, משל למה הדבר דומה? משל, האדם הולך ברחוב, בא הרוד ומקיש אותו. הרוד הקיש אותו, אומרת הגמרא במסכת ברכות, מה עושה בן אדם שמקיש אותו הרוד? צריך לרוץ למים. הוא רץ מהר למים, מגיע הרוד, נכנס פנימה, קופץ בתוך המים. טובה ברוך השם יצא מהקיצה של הרוד. איך שהוא מוציא את הראש, פתאום הוא צועק תינוק, עומד שם, הוא הולך להתאבא, תובס אותו, מרים אותו, תן לו חיצה על הבטן, מקיא את כל המים החוצה, מציל אותו. אומר לו הילד, תודה רבה לך, אם לא היית בא עכשיו, הייתי מת עוד שתי דקות. אל תגיד לי תודה רבה. תגיד תודה לעירייה שלא עושה ריסוס נגד עכברושים. תגיד תודה לעירייה, אם לא הערות שהיה מקיש אותי, הייתי עכשיו, הלכתי לשלם חשבון חשמל בדואר. הייתי עכשיו בדואר ואתה היית בר מינן. אל תגיד לי תודה רבה, תגיד תודה רבה להרוד. כך אומר המדרש. אומר מוישה לבנויסו של יתרוי, אל תגידו לי תודה רבה, אני אין לי מה להגיד תודה רבה, לא עשיתי לכם שום דבר. למי תודה רבה? לאיש מצרי, מוחמד בן פסוחה, תגידו הוא תודה רבה. בגלל זה אני פה. אם לא הוא, הייתי עכשיו אצל פארוי במרפסת. תגידו לו תודה רבה. שואל המתנס חיים, אומר, מה חז"ל מגלים לנו פה? אומר המתנס חיים, רבו ישראל, מרדי כרעיון, תשמעו איזה גוינס. הקדוש ברוך הוא כתב שלושה סיפורים בתורה, אומר הסבא מקלם, ללמד אותנו נויסה באויל. ישנם משנה באורס, בסוף הברייתא של פרק בו, ממחת קניון את אוירו. הקניין האחרון של קניון את אוירו, הממחס, זה האוימר דובר בשם אוימרוי, מביא גאולה לעולם. אדם שאומר דבר בשם אומרה, זה ראיתי בספר חסדדובין, וזה ראיתי בספר דברי שואל. אתה אומר כל דבר, איפה ראית, אתה מביא גאולה לעולם. באמת ככה? מי שאומר דבר בשם אומרו מביא גאולה לעולם? אז למה עוד לא בא? גם במגילה. המקור הוא מהמגילה. שנאמר בתומר אסתר למלך בשם מרדכי, ככה המשנה מביאה, זה המקור. כן, אבל למה עוד לא בא? אני בשיעור מזכיר 17 אנשים הזכרתי עכשיו. למה עוד לא בא? לחכות? אני כבר שנתיים אומר שיעור עוד לא בא. אז למה, מה הפירוש? אומר דשבו לשם אומרו מביא גאולה לעולם? אני רוצה לשאול עוד יותר. מי שלא אומר דבר בשם אומרו, הוא רק לא מביא גאולה לעולם, או שהוא יותר מזה? מה הוא? הוא לא צריך להביא, החורבן נמצא כבר. לא צריך לייבא אותו. מה קורה בן אדם שלא אומר דבר בשם אומרו? הוא אומר, הערב חידשתי חידוש. מה חידוש? הוציא ספר וקרא מה כתוב, והוא אומר, אומר את זה, לא אומר את זה בשם אומרו. אז מה, הוא רק לא מביא גאולה לעולם? איך חז"ל קוראים לו? גזלן! אתה גזלן! יהודי עבד על תורה, עבד על חידוש, ישב עליו 5 שעות,
כותב את זה בספר שלו, ואתה אומר, הוא ארבע לפנות בוקר קמתי, שמעתי ציוצי ציפורים, הייתי אחוז בשרפי קודש, ולפתע רוח קראה לי ממרומים, ועלה לי רעיון משהו מיוחד. שום דבר, קנית ספר ב-40 שקל, יהודי מפרדס קץ שאף אחד לא קנה את הספר שלו. אתה יודע שאף אחד לא קרא את זה, אתה מוציא מזה, אתה אומר, חידוש עצום, זה שגנוב, אתה גונב דבר, חז"ל קוראים לזה גזול, אז מי שלא גוזל, הוא מביא גאולה לעולם. ככה? אומר המהר"ל בביורו בפרקי אבות, אומר המהר"ל פירוש חדש לגמרי. מה הפירוש הדבר? אומר דובר בשם אוי מרוי מביא גאולו לאילום. כשהקדוש ברוך הוא ירצה לבחור גואל, הוא מחפש אדם שיודע להגיד דבר בשם אומרו. מה הפירוש הדבר? אסתר המלכה יכלה לומר לחשברוש, עמדתי במרפסת ושמעתי את בקטן ותרש מדברים להרוג אותך. ואז החשברוש היה מכיר אותה. ותאמר אסתר למלך בשם מרדכי, זה לא אני, הדוד שלי מרדכי שמע, וככה הוא אמר לי. אומר הקדוש ברוך הוא, היא מתאימה להיות גואלת. למה היא מתאימה להיות גואלת? כי כשאני אביא את הגאולה, היא לא תזקוף את הגאולה לעצמה. היא תדע לייחס אותה אליי. ישנו בן אדם שלא עושה כלום, אבל הוא אומר שהוא עשה את הכל. קראתי פעם באחד מביא במשלי שואלים, שרצו העכבר והפיל ביחד במדבר. רצים, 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 לפתע הם עוצרים. מסתכל לעכבר אחורה, אומר לפיל, וואו, איזה אבק עשינו. מסתכל עליו הפיל, אומר, עשינו? תרוץ לבד, בוא נראה מה אתה עושה. מה זה עשינו? מה עשית? יש בן אדם אומר, עשיתי. אומר הקדוש ברוך הוא, אם אתה עשית, אני לא יכול להביא גאולה דרכה. למה? אם אני אגיד גאולה דרכך, תגיד שאתה עשית אותה. אסתר המלכה ידעה לייחס את זה לקדוש ברוך הוא, למרדכי, אומר הקדוש ברוך הוא, אפשר להביא דרכה את הגאולה. למה? אם אני אגאל אותה, היא לא תגיד, זה בגלל שמצאתי חן בעיני אחשוורוש, לכן הוא שחרר את, את הגזירה. לא! היא תדע להגיד, הקדוש ברוך הוא, לך כנוס את כל היהודים וצומו עליי ואל תאכלו ואל תשתו, ועל ידי זה הקדוש ברוך הוא יביא גאולה. אם ככה נוכל להבין טוב מאוד. הקדוש ברוך הוא רוצה לגלות לנו למה הוא בחר במוישה רבינו להיות גואלם של ישראל. למה מוישה? למה לא אהרן? למה לא שינים זקנים? אומרת התוירו, כי איש מצרי הצילונו מיד הרועים. מוישה רבינו הציל את הבנות של יתרו. מה היה כל כך יפה? היו בנות של יתרו באות אליו, אומר, משה, תודה רבה לך שהצלת אותנו. היה משה אומר להם, נכון, אני הצלתי אתכם, ועכשיו הגיע התור שלכם להציל אותי. לא יפה מצידי? עכשיו אני הצלתי אתכם ממוות, עכשיו תצילו אותי ממוות. ומוישה רבינו לא מייחס שום דבר לעצמו, הוא שולח אותם לאותו ערוד, לכו לאיש מצרי, המחמוד הזה שמת. תגידו לא תודה רבה, זה לא אני. אתה רוצה לדעת למה הקדוש ברוך הוא בחר במוישה? הוא בחר במוישה בגלל איש מצרי, כיוון שהוא ידע לייחס את זה. אז התורה מתחילה את כל הסיפור. היא מתחילה שאיש מצרי יקע איש עברי, ואחרי זה איש עברי יקע איש עברי, ובגלל זה משה נאלץ לברוח, זה הנקודת המבחן, למי הוא ייחס את הנס? הוא ייחס את זה לאיש מצרי או ייחס את זה לעצמו? אומר הקדוש ברוך הוא, שלח את זה לאיש מצרי, אתה תהיה הגואל. כאן מתחיל רגע הגאולה, שמוישה רבנו נבחר להיות גואל. למה? אני לא נמצא כאן, הכל הקדוש ברוך הוא. רבותיי, והנה מלאכי אלוקים עולים ויורדים בו. מחזה הסולם. שואל דעת זקנים מבעלי התוספות, מה זה והנה מלאכי אלוקים עולים ויורדים בו? קודם כל מלאכים יורדים, אחרי זה הם עולים. היה לה כתוב לומר, והנה מלאכי אלוקים יורדים ועולים בו. מה זה עולים ויורדים? אומר דעת זקנים מבעלי התוספות, אלו שתי מלאכים. האלה שני מלאכים שהקדוש ברוך הוא שלח אותם להפוך את סדום. הם באו לסדום, הם אומרים ללוט, כי משחיתים אנחנו את המקום הזה, אנחנו משחיתים. אמר הקדוש ברוך הוא, מה? אתם משחיתים? מה יש לכם כוח לעשות? אתם משחיתים? אני משחית, לא אתם משחיתים. אתם משחיתים, תישארו למטה. אל תתקרבו אליי. אנחנו עשינו, זה בני אדם אומרים, אנחנו עשינו.
אני עשיתי אני ואני. בשמיים אין מישהו שאומר אני. מלאך שאומר אני עשיתי, אני משחית, תישאר למטה. אין לך מה לחפש פה. 135 שנה היו למטה, בחלום הסולם חזרו המלאכים למעלה. והנה מלאכי אלוקים עולים ויורדים בו. כי בשמיים אין מוצא כזה של אני. בשמיים אתה בלי חומר. בלי חומר אתה רק יכול לומר, הקדוש ברוך הוא, יש דבקות מוחלטת עם הקדוש ברוך הוא. אם ככה, למצאנו למדים. מוישה רבינו, כשהוא אמר, איש מצרי, בחר בו הקדוש ברוך הוא להיות גואלם של ישראל. אם ככה, כל האומר דבר בשם אומרו, אדם שיודע לייחס כל דבר למה שהיה בהתחלה, לשורש שלו, הוא יכול להיות גואל, דרכו תבוא הגאולה. וכשהקדוש ברוך הוא יבחר גואל, מי יהיה הגואל? הגואל יהיה מי שיודע לא לייחס שום דבר לעצמו. וכאן נחזור בחזרה לאלף זעירה. אומר לנו אור החיים הקדוש, אתה יודע למה יש אלף זעירה? כי האיש מוישה אונוב מאויד, הוא הוריד את היוד מהאונוב. הוא הוריד את היוד, מרח אותה על המצח. אומר לנו הראש, במדרש אחר, זה לא רק בגלל זה. הוא כתב אונוב מלא, הוא רצה לכתוב אונוב מלא. הקדוש ברוך הוא אמר לו, אל תכתוב יוד. למה? כי הורד את היוד מכבודו של הקדוש ברוך הוא. מתי מוישה הוריד מכבודו של הקדוש ברוך הוא? מוישה רבינו פעם ראשונה כשהוא אמר, המין הסלע הזה נוציא לכם מים. אומר הקדוש ברוך הוא, אתה מוציא מים? אתה מוציא? המלאכים שאמרו, המלאכים שאמרו לקדוש ברוך הוא, הם אמרו בסדום, כי משחיתים אנחנו נדחו ממחיצתו. מוישה רבינו אמר, כי אנחנו נוציא לכם מים. הקדוש ברוך הוא אמר, לכן לא תביאו את בני ישראל לארץ ישראל. זה מוישה רבינו פעם אחת לפום דרגי דילי, כי הקדוש ברוך הוא מדגדק עם צדיקים כחוט הסיירה. אם ככה נוכל להבין מוישה רבינו. במה דחה מוישה רבינו לשכינו מדברת מתוך גרוינוי? מוישה מוישה בלי הפסק. כי מוישה רבינו ביטל את עצמו. לכן מוישה רבינו ויקרו אל מוישה, הוא היחיד שזוכה להיכנס, אומר המדרש, גיבוי רקויח אוי סדבורוי לשמויה בכל דבורוי. מי הוא הגיבור? 60 ריבו האנשים מבקשים ממוישה רבינו, דבר אתה עמנו ונשמע, ואל ידבר עמנו אלוקים. תנמות! מוישה רבינו היחיד שיכול לגשת הקדוש ברוך הוא לדבר איתו. למה? כי האיש מוישה אונו מאוי, ויקרו א' זהירו. מוישה רבינו כותב א' קטנה, ריבונו של עולם, אני לא ראוי לכתוב א' גדולה. אדם שמבטל את עצמו כך, זוכה להכיר והסלויקים הגדולה ביותר. אם ככה, אנחנו מתחלים חודש ניסן, כולנו יודעים עוד 10 ימים של עבודה עד חג הפסח. מה העבודה של חג הפסח? אם מוישה רבינו זכה להיות גואלם של ישראל, אומר הגאון מווילנה, עכשיו תבין למה שמו של מוישה רבינו לא מופיע בהגודל של פסח. כי כל העבודה של מוישה רבינו במהלך כל הכהונה שלו 40 שנה, היה לייחס כל דבר לקדוש ברוך הוא, אני לא. הוא עושה משכן והוא כותב על זה, כאשר ציבו השם את מוישה, אני לא. אם תכתוב את שמו של מוישה רבינו בהגודל, אתה פוגע בכל המילה של מוישה רבינו. המעלה של מוישה רבינו הייתה כל מה שהוא עשה ולא יחסו את זה אליו. זה המעלה הגדולה של מוישה רבינו. נכנסים כולנו ברוך השם בכל בית יהודי, יש הכנות לחג הפסח. שאור לא יימצא בבתיכם. שאור כידוע לכולם, חמץ זה יסוד הגאווה. הוא תופח, הוא כל הזמן תופח. אין מה לעשות עם חמץ בפסח. פירור אסור שיהיה. לא יהיה לך שאור בכל גבוליך. כל היסוד של פסח זה מצה, מצה זה הנובך. אתה רוצה לדעת מה העבודה של פסח? ככל שתהיה פחות חמץ, ככל שתהיה פחות נפוח, ככל שתהיה פחות עתה, כך תהיה יותר מצה. ככל שתהיה יותר מצה, כך תוכל יותר לדבוק בקדוש ברוך הוא. ידכנו הקדוש ברוך הוא בעשרה ימים שנותרו לנו על פסח, שנזכה בעזרת השם, נתנקות מן החומר ויקוים בנו, ואתם הדבקים מהשם אלוהיכם חיים כולכם היום. אמר המלכה שאומר, רוצה הקדוש ברוך הוא לזכות את ישראל, לפיכך יבוא יבחרו מישראל, שנאמר